בואו בעיקרון השיר האחרון, אבל קריצה קריצה, רמז רמז, זה פאסיב אגרסיב. אם בא לכם תבקשו ככה, הדרן השיר הבא יהיה, לא, עכשיו לא משנה, אתם לא בסדר, אחרי השיר שיהיה עכשיו אתם רוצים עוד אחד אחר. מיכל, תחבי את זה, זה לא בטיחותי. חיית אדם. כן, אוקיי, במיוחד בשביל שיר על פאסי, לא יודע. רגע. לשיר הבא קוראים לא יפריע לי.